שלומות. אני מאוד מתנצל שנאלצתם להמתין אבל כל כך הרבה זמן, היה לנו מין פקק כזה. טוב, פקק זו לא מילה מדויקת כי לזמן אין ממש משמעות. סליחה? אם אוכל לקבל את תשומת לבכם לרגע, יש לי מצגת קצרה. לא צריך מצגת. ובכן, ברוכים הבאים למוות. בקרוב תתחילו בנוהל המעבר. זו יכולה להיות חוויה מבלבלת מעט, אבל אנחנו נעשה כמיטב יכולתנו על מנת לוודא שדרככם האחרונה תהיה נעימה ובטוחה. אנא מכם, הקפידו לעקוב היטב אחר ההוראות ולהישמע להן, במדויק. אתם מתבקשים לבחור זיכרון אחד ויחיד מכל החיים שלכם. את הזיכרון תנציחו בעזרת מצלמה מסופקת לשירותכם. אם וכאשר יקלט הזיכרון במצלמה, היא תבזיק. ברגע הזה, כל שאר הזיכרונות שלכם ימחקו לתמיד. אם תסיימו את התהליך הנ"ל במסגרת הזמן המותרת, תתאחדו עם הזיכרון ותחיו אותו שוב ושוב עד לאינסוף. אחד, שתיים, איפה? כן, ואנחנו מודים לכם מאוד על ההקשבה, ואני ממליץ לכם להחליט כמה שיותר מהר. הקבוצה הבאה תהיה פה ממש עוד מעט. ובכן. 1, 2, 3, אז הכל ברור? ברור? לא? אני דווקא חשבתי שזה היה די ברור מהיותר טובים שלי. שילוב נכון של הסמכותיות יחד עם איזו שלווה שתהיה נגישה, שתזמין את המאזין. לא הרגשת את זה? תכננתם? זהו, אין יותר תוכניות. כל מה שיש לך זה מה שכבר הספקת לעשות. לך היה מישהו בחיים? חברים? משפחה? אני מאוד מצטער שאני נאלץ לחזור על זה שוב, אבל את האמת שאתם מבזבזים זמן. זמן יקר, זיכרונות בבקשה. אם אתה באמת מעוניין לעשות קקי לנצח נצחים, לי אין שום בעיה עם זה, אבל באמת, אני לא ממליץ לך. רק מנסה לעזור. לא. שלא תחשבי על זה אפילו. לא כדאי לכם לקחת אפשרות כזאת בחשבון. אתם לא מסוגלים לתאר לעצמכם את כל הסבל. את הכאבים. נו קדימה, אז מי רוצה להתחיל? אף אחד? זה מאוד משונה, אני בדרך כלל מקבל אנשים שיודעים מיד, כאילו הם חשבו על זה כל החיים שלהם. למה אתה מסתכל עליי? אני מסתכל עלייך? זו באמת שאלה מצוינת. טוב, אולי כדאי שמעכשיו ננסה להתאמץ קצת יותר, אני ממש לא רוצה שנפספס את כל הדדליין שלנו. דדליין. אני יודע מה אתם חושבים. איזה מוות מיותר. בזבוז של חיים צעירים, אבל אתם חייבים להבין. זה לא משנה איך הגעתם לכאן. זה לא רלוונטי. אחרי היום אתם בכלל לא תזכרו שזה קרה. 41? 42? אתם צריכים לבחור טוב טוב לא רק את הזיכרון עצמו, אלא גם עם מי אתם רוצים שהזיכרון הזה יהיה. נו דילן. אוי, נו באמת, אין לנו זמן. תנסו לחשוב על דברים גדולים שהשגתם. מה נראה לך? למה באמת דווקא הזיכרון הזה? היא ממש חוותה את הזיכרון שלה, היא חיה את זה עד הסוף. שלך היה רק חלום. משחק. 82? זה לא עובד ככה. לפי מה שהבנתי זה כמו לופ כזה, כל פעם זה כמו חדש. לבחור, אתם חייבים לבחור מהר. כי זה הכל נרקב, כל הזיכרונות, כל המחשבות העיקרים שלכם, כל מה שהייתם, אתם לא יכולים להאחז בזה, זה נעלם, הולך ודויית שכל מה שנשאר מהזהות שלכם זה מין כתם. תבחרו כל עוד זה תריץ לכם בראש. תחשבו על משהו שריגש אתכם. לאן נראה לך שהיא הלכה? טוב, אז תבחר רגע אחר שהיה לך איתה. מהר, 104? אתה אמרת שכשפגשת אותה ידעת שהיא אחת. למה בסדר גמור לא מספיק טוב בשבילכם? למה אין פלאש, אה? המצלמה הזו מחוברת אליך, ללב שלך, כנראה שבסדר גמור זה לא מספיק טוב בשבילך. למה אתה חושב שאני עדיין כאן? אתה לא הצלחת לבחור. זה והרבה יותר גרוע מזה. בלי מחשבות וזיכרונות שילוו אותך, שיעזור לך לזהות מי אתה. אתה שום דבר. אני הקשבתי לסיפורים שלכם כמו שהקשבתי ל1000 סיפורים אחרים. מקווה שאיכשהו תמונה עמומה של החיים שלי תחזור אליי, זה פרט להאחז בו, הזדמנות נוספת לבחור. ברגע הראשון שאני ראיתי אותך, אני זיהיתי משהו. יש בך משהו מוכר, הזיכרון שלך. יכול להיות זה שהעיר אותי. בבקשה, תבחר. 116, אל תתקע פה, 117, 120. זמנך עבר.